ענניה נילו, בן 18, עליתי לארץ לפני גיל 10. הילה מלאסה, נולדתי פה בארץ, בבאר שבע. בתור ילדה זה אף פעם לא שינה לי להיות ישראלית. היום אני לומד בכפר חסידים. שנה הבאה אני יוצא לעולם, לחברה הישראלית, ויש בלבול וקצת פחד גם הייתי אומר. בזמן האחרון יש יותר דגש להבין את השורשים, מאיפה באת. אם אני לא אמשיך את המסורת, הסיפורים ייעלמו. אהלן, כיף שבאתם. אחרי שנה ארוכה שעברנו במסגרת הפרויקט של מנהיגי העתיד, הגענו לרגע שבו אנחנו בעצם רוצים לאסוף את כל התהליך שדיברנו, אבל כל העניין של השורשים, של הזהות, של החיבור, וללכת גם ביחד לחוות חוויה חזקה של הכנת סרט, על דמות מאוד מאוד מיוחדת. הפרויקט של מנהיגי העתיד הוסיף לי הרבה ידע בהיסטוריה של העדה. כל דבר שהיינו לומדים, אז פתאום הייתי מספרת להורים, ואז זה היה יוצר עוד דו-שיח. סרט שגם תוכלו אחרי זה לקחת וגם להפיץ אותו כמה שניתן, שעוד אנשים יתחברו לדברים החשובים האלה. אז כאן במעטפה מחכה לכם השם של הבן אדם שאותו תפגשו היום. בבקשה טיגס. וגם מחברת לעניין של התחקיר, כתיבת השאלות, הילה. וכמובן בשביל לצלם את הסרט עצמו, מרים, מצלמה וענניה, הבום. מוכנים לצאת לדרך? אז יאללה, קדימה. הגענו בבוקר לנקודת המפגש וקיבלנו מעטפה, פתחנו אותה, ראינו את השם של הדמות שאנחנו הולכים לראיין. הדמות שאותה אתם הולכים לפגוש היום היא שמואל יוסף. עליכם להכין שאלות לקראת המפגש ונושאים שמעניין אתכם לשאול אותו. יאללה בואו. יאללה בואו. חשבתי שאני לא אתחבר לדמות, לא יהיה לי מעניין. קצת נלחצתי כזה ולא ידעתי. חשבתי זה הולך להיות משעמם כזה. חשבתי שהוא מבוגר יותר ולא הבין אותנו. טיגס, ספרו לנו מה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לראיין את שמואל יוסף, והולך להיות ממש מעניין, כי הוא בן אדם שמאוד מדבר אלינו, ביי. בדרך כלל מגדל העמק הזאת, אז הרבה התרגשות לקראת הפרויקט. הייתי בטוחה שנגיע אל מישהו שהוא הרבה יותר מבוגר, שיהיה לנו קשה להתחבר אליו מבחינת שפה. הוא קיבל אותנו ממש יפה עם האווירה של המוזיקה והכל, והתלהבתי כזה, כאילו יואו, זה לא כמו שחשבתי. ואז התחלנו לראיין אותו. טוב, מתחילים. אנחנו באנו מטעם פרויקט מנהיגי העתיד, לשמוע את הסיפור חיים שלך, סיפור עלייה, איך התמודדת עם הקשיים, מה אנחנו יכולים להבין מהסיפור שלך לקחת אלינו. אוקיי, אז זה נעים מאוד. אני שמואל יוסף. כשהייתי בגיל 10 הגעתי לארץ, עשיתי את כל הדרך בלי נעליים. ממש לעשות עלייה, לקנות את ארץ ישראל בייסורים. היה את החלום הזה של ירושלים, להגיע למקום של חלום, של משהו מהאגדות. כשהגענו לארץ, אז נחשפתי לתרבות הישראלית, וזה מאוד משך אותי. זה נתן לי איזשהו אתגר להיות ישראלי. והזנחתי את הצד האתיופי שלי. לא הייתי מביא חברים הביתה. היו את החברים האתיופים בשכונה, ואפילו כמעט שכחתי לדבר אמהרית, אפשר להגיד. בתיכון
אז הרגשתי את הסלידה הזאת של אנשים מסוימים כלפי העדה האתיופית בכלל, וגם באופן פרטי. אנשים אומרים לך, אתם האתיופים, תחזרו לג'ונגל, תחזרו לאפריקה. אתה מרגיש שאנשים רוצים שתישאר כזה קטן ולא משמעותי. רציתי להראות להם שאני שווה, שאני יכול, שאני שווה בין שווים. וכל פעם שראיתי איזה אתיופי מצליח, זה עשה לי טוב בלב. הנה, יש לנו מישהו חזק. אני אהבתי מוזיקה, וכל הזמן שאפתי שיהיה לי משהו בידיים, המוזיקה הזאת. כל כלי נגינה שאני מחזיק, תוך זמן קצר אני לומד לנגן עליו. כשיש לך פתאום אנשים מהעדה האתיופית שמצליחים, שלמרות הכל, אז אני אומרת, הנה, הוא עשה את מה שהוא רצה בסוף, והוא הצליח, והוא הגיע לנקודה שהוא הצליח, אז גם אני יכולה. והכל תלוי באמת ברצון שלי. בן אדם מאוד חכם, הוא גם מורה וגם מוזיקאי, מנחין. בקיצור, בן אדם מאוד מעניין. כל אחד היה רוצה להיות כמוהו, באמת. היה שבוע שעבר ערב עדות. נתתי הופעה בערב, אין מה, החבר'ה האתיופים מרגישים גאווה. אין, זה שווה את הכל בעצם. הלכתי לישיבה, גיליתי עולם ומלואו, ואז שאפתי בעצם לחבר את מורשת של יהדות אתיופיה ולחשוף אותה לכלל. תואר שני למדתי במחשבת ישראל. התחלתי לחקור את הכתבים של העדה. הבן אדם הצליח להשיג מה שהוא רצה, בגדול אפילו. ובכלל, על מה הוא עושה דוקטורט? על החיים באתיופיה, איך היה שם. הוא באמת מושרש. זה נתן לי הרבה, המפגש הזה איתו. בזכות זה שהוא גילה מי הוא באמת, אז זה מאוד נותן לי כוח וביטחון לעשות אותו הדבר גם. כל בן אדם, לאו דווקא אתיופי, חייב להכיר את המורשת שלו לפני ולפנים. זה גם מחזק לו את הביטחון העצמי לעמוד מול הקהילות האחרות. יש לי מורשת ענפה, ועם זה אני מגיע להתמודד מול הישראליות. ואז הישראליות שלך הופך להיות כבר ישראליות חזקה. ברגע שאני רואה מישהו שבעצם כמוני, והוא כאילו הצליח והוא עשה הרבה דברים, אני גם רוצה לעשות כמוהו, לתרום, גם אם זה לעצמי וגם אם זה לסביבה. כל אחד ואחד במקום שלו צריך להיות חזק, להיות כישרוני, לצעוד בגאווה עם היכולות שלו. ולא לפחד, הביטחון העצמי הוא חשוב מאוד. חסר לידע שלנו, חסר להם הרבה ביטחון עצמי. משאיר אותם אחורה, משאיר אותנו אחורה. אנחנו העדה הכי מעניינת שאפשר. רצינו להביא לך מתנה. איזה יופי. אפשר לראות, נכון? וואי, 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 ירושלים. אתם יודעים מה? בוא נעבור לשיר ירושלים. קלגה וצ'לו, לנית כתמה, ימודעת זללם, ירוסלם, ירוסלם. קלגה וצ'לו, לנית כתמה, ימודעת זללם, ירוסלם, ירוסלם. השיר הזה אומר שהבטחתי הבטחה, כאילו נתתי את המילה שלי, לעיר שתמיד אהבתי, ירושלים. מאוד התרגשתי, זה הזכיר לי איך שהגענו לארץ ואיך שממש מנשקים את האדמה, והנה הגענו לירושלים. אתה צריך לדעת את השורשים שלך קודם, שיהיה לך בסיס מאיפה אתה באת. ללכת אחרי החלום, לא לוותר ולא להתאר. אולי השמש איתך היום. היום אני רוצה יותר להדגיש את זה, דווקא בגלל שאני אתיופית. זה מדהים בעיניי, וזה פשוט גרם לי להרגיש איזה ברת מזל אני שאני נולדתי דווקא לעדה הזאת. לא רוצה להיות כמו כל אחד, אני רוצה שיהיה לי משהו שיחד אותי. כמו כל יום. לא בחרתי להיוולד אתיופיה, אבל היה לי מזל. דרך מחשבות אל תוך חלום, לא אל תיסע רחוק, לא תמצא אמת בשום מקום אחר. אני איתך היום, כמו כל יום, בודד בעולמך בו, אמצע מקום. אהבה פצועה לאט ספקות, מטען כבד
דחוס אדם